עוד הרבה עבודות אחרות שלי שאני מצליח לחשוב עליהן לשם לעבודה הזו, עדיין לא הצלחתי כי זה לוקח זמן ואני מנסה לחפש את השם הכי טוב לעבודה. כן, חשבתי על בובות, שהבובות האלה יש הרבה היסטוריה איתם, כבר מאז שאני קטן הם היו בובות שלי. תחת לעיניים זה לא מובן מאליו, זה משהו שהוא מאוד מרשים תמיד, כאילו אצלך יש איזה מין עד הסוף בדבר הזה, אתה לא מוותר לעצמך. אני לא כאן. יאללה, קדימה, בואו. אתם רואים את אלה 5 הבובות שעליהן אני הולך לדבר היום. מאז שאני זוכר את עצמי, אני זוכר איך הבובות האלה היו שם. אני לא זוכר תקופה שהם לא היו שם. צריך לומר את זה. אבל עם הזמן נוצר איזשהו קשר ביני לבינם. את האמת אני לא חושב שזה משהו שצריך לצחוק עליו או לזלזל בו, כי אם זה קשר טוב, לדעתי זה כמו כל קשר שיש לנו בחיים עם כל בן אדם, תכלס. ואני מנסה להבין איך המערכת יחסים הזאת, נגיד אפשר לומר, השפיעה עליי בחיים שלי ובעבודות שאני עושה, וזו המטרה של הסרט הזה בעצם. שלום לכולם, שלום לכולם, קדימה בואו. יאללה, אפשר להתחיל. יופי, אז בואו תספרו לי קצת על עצמכם. אני דר, אני קלבוס, אני טיפונה, אני מקסמית, אני טודס קלזי, וביחד אנחנו מועדון ארוחת הבוקר. מועדון הכי שווה. יותר שווה ממועדון ארוחת הלילה, הבנתם? אנחנו במועדון עושים המון דברים. צוחקים, משחקים, מטיילים, עוברים הרפתקאות, והכי חשוב, אוכלים דברים. זה חלק מאוד חשוב. כי אנחנו אוכלים טונות של דברים. פעם אחת אכלנו את פסח חירות. או את מגדל אייפל, או את הפירמידות ופיזה. כן, אני זוכר גם שאתם אוכלים יצירות אמנות לפעמים. נכון, אפילו אכלתם את הסוגה של טיפונה, אתם קלבוס ודר. מה? אני לא זוכר את זה. מה אתה מדבר, ור סמית? הנה, תראו. שלום לכולם, שלום לכולם. היי טיפונה, למה את עולה פה דף לבן? זה לא דף לבן, זה דייל יפן. אני כבר יכול לנחש בעצמי מה קרה לעיגול האדום. היי דר, תשאיר גם לי קצת. בסוף לא השארת לי כלום אתה. אמרת שתשאיר לי קצת. לא, לא אמרתי את זה. די, אמרת. הייתי רעב. נו, גם אני הייתי רעב. תפסיק עם השטויות. לא, זה שטויות, זה. טוב, די. זה אמור להיות רעיון טוב וחיובי ושמח. לא כל המריבות שלכם. טוב, בואו נמשיך. הסיפור עם הבובות בעצם התחיל תכלס מאז שנולדתי. הבובה הראשונה שהייתה לי קוף רגוף. כן, הנה הוא. הוא ליטרלי בגיל שלי, איתי מאז שנולדתי.
תראה כאילו בסיפורים וזה יש לו קצת פחות תפקיד, אבל לא יודע, תכלס די אהבתי אותו, אבל זה היה בתור תינוק, שנה, שנתיים, הוא משמיע מוזיקה, אם מותחים לו את הזנב, ומתחו לו את הזנב כרגע. בכל מקרה, כשהטליה אחותי נולדה, היא גם קיבלה בובה שהייתה מלווה אותה, קואלו לי הקואלה, אבל עליו לא נדבר, הוא לא קשור לסרט. אבל כאשר היא קיבלה אותו, אני קיבלתי את קלבוס. חיה אהובה עליי מאז ומתמיד זה אריה, ואני חושב שהיה משהו נחמד בזה שהייתה לי בובה של אריה. זה היה משהו כיף בזה. ומאז הייתי אוסף את הבובות בכל מיני אירועים. נגיד את דודס קלזי, הג'ירף, הוא בעצם סיכול אותיות של דורס קלוזי, שהיינו בלונדון, שהייתי ממש קטן ולא ידעתי אנגלית, כי הייתי בן... כמה הייתי? 5, 6, 7? וואי, לא זוכר. אבל זה ככה קיבלנו אותו, וטיפונה הזברה כתבתי מחנות בובות. צחיק. בכל מקרה גם היו עוד את פאסמית שהזמנו, ואת דר בעצם היה האחרון הכי טוב. כן דר? הכי שווה. והוא בעצם השלים את החבורה הזאת. אבל אז לא היה באמת סיפור מסוים לבובות האלה. זה היה כאילו סתם משחק איתם, צחוקים וזה. היו דברים כמו שלום לכולם, שלום לכולם של טיפונה. אבל לא היה באמת משהו שאיך את הבובות ועשה אותם דמויות בעצם. זה מה שהיה עד כיתה א', שאז בעצם התחיל הקומיקס ששינה את הכל. תגיד דר, מאיפה הצגת את הכריך הזה? לא יודע, מצאתי אותו והייתי רעב, אז לקחתי אותו. אם כבר מדברים על זה, אז בואו תסבירו לי למה דווקא מועדון ארוחת הבוקר. טוב, אוכל זה חלק שמאוד מאחד אותנו. כן, ומייחד אותנו ביחד. זה משהו שעל סביבו נבנה המועדון הזה. הרבה מהדברים שאנחנו עושים קשורים לזה. נכון מאוד, לכן דווקא. וספציפית על ארוחות בוקר, כי זה החלק קרוב על כולנו ביום. כן, נכון. ואם תסלחו לי, אני הולך לאכול את בוני, אכל כריך שלכם. היי, אתה! תחזור לכאן ומיד, אתה! אני לא יכול יותר. לא הצלחתי לתפוס אותו. שזה יקרה, אני אוכל את הענף הזה. אני אשכרה אוכל אותו. אשכרה תאכל את הענף. וואי, לא הגזמת די. לא, לא, לא! די כבר אכל כמה ענבים בעבר. מה, מתי זה קרה? במופע הקסמים שלי! שלום לכולם! שלום לכולם! ולקסם הבא שלי אני אוציא ארנב והכובע! קוסקוס, קוסקוס, בילי קוסקוס! מה זה? אין כלום! דר! שוב פעם אכלת לי את הארנב! אופס. נכון, וואי, אני זוכר לך קהל. נשתגע. זה היה הטוויסט הכי מוזר בעלילה. לזה לא ציפיתי. אוכל, לאכול, ארנב.
טוב, בואו נתקדם. בכיתה א', כל יום אמא שלי הייתה מכינה לי ארוחות בוקר, ועליהם הייתה אורזת איזשהו קומיקס קטן כזה שהייתה מכינה על העטיפה של ארוחות הבוקר, ככה שכל יום הייתי פותח את זה וקורא את הקומיקס, והקומיקס היה בעצם על הבובות האלה שאני מחזיק כאן ביד, וזה התחיל מזה שהן היו אוכלות את ארוחת בוקר שלי כאילו בקומיקס, אבל לאט לאט זה התפתח בכל מיני מקומות אחרים. הם התחילו לאכול דברים יותר ויותר משוגעים עם הזמן, והיו יוצאים לכל מיני הרפתקאות וקוראים להם דברים מוזרים, אבל המכנה המשותף היה שבסוף הם אוכלים משהו. לרוב דר היה אוכל משהו. בעצם יש משהו מאוד כיף בבובה הזאת, אני חייב להגיד. אולי מזה שהוא בובת כפופה ואפשר פשוט לשים אותו ולדובב אותי. היי, אני לא סתם בובה, אני אריה. כן, זה כיף. אבל אני חושב שכאילו מה שיצא מהקומיקס הזה זה שהבובות התפתחו. הם בעצם כבר לא היו סתם בובות, הם הפכו להיות דמויות שלכל אחת מהם נוסף תפקיד עם הזמן. כמו למשל טיפונה שהפכה להיות מנחה של אירועים, כל מיני תעשרופי קסמים ותיאטרוני בובות וכאלה, ותעשה מחוות האומנים. זה היה בגלל השלום לכולם שלה, או קלבוס, שהרבה מהמקרים לא היה מבין מה קורה, היה יותר הדמות התמימה הזאת. וזה גם משהו חמוד כזה. והבובות התפתחו מהקומיקס, גם אני המצאתי איתם כל מיני קטעים, והפכו להיות מועדון ארוחת הבוקר. אני חושב שזה שם הגיוני, בגלל שזה היה basically לארוחות בוקר שלי. זה היה נחמד כל יום לפתוח את האוכל, לקבל קומיקס חדש, משהו חדש, וזו הייתה תקופה טובה, אבל אז היא נגמרה. תראו מה קרה, אני כבר לא יכול יותר, אני כבר לא מרגיש כמו עצמי, די, אני לא מסוגל לזה, נו באמת. דר, זה כולה שאיזה ארנב אכל לך את הכריך, אל תגזים. לא, אבל זה כן סיפור רציני, אתה מבין מה הכריך הזה היה בשבילי? הוא לא היה כריך? די, תפסיקו כולכם, די, אני לא מסוגל לזה. טוב, בואו נעבור הלאה. בואו ספרו לי כל מיני מנהגים ודברים כאלה שיש לך במועדון. וואי, איזה דברים יש לנו במועדון. יש לנו את כל המופעים שאני עושה, שמסתיימים בזה שמישהו תמיד אוכל את הכל. אז סליחה, זה נושא רגיש. כן, ויש את כל הטיולים שאנחנו עושים. עושים בכל מיני מקומות משוגעים, לאיטליה, לצרפת, לחלל. וואי, אני זוכר את הטיול לחלל, זה היה כיף. וגם יש יותר שאנחנו חוגגים חגים, זה תמיד נחמד. אנחנו חוגגים אותם בצורה מאוד מעניינת. שנה טובה, שנה טובה. אתם בטוחים שמדורה זה בראש השנה? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אתם בטוחים שמה נשתנה זה שיר של ראש השנה? ותיאבון לכולם, רימונים שרופים מהמדורה, יש, מת על זה.
אתם בטוחים שככה אוכלים ריבונים? ייי! כן, אני עדיין לא הבנתי למה אנחנו שורפים את הכל ואוכלים את זה שרוף. מוזר. אולי תפס אותי. אולי יעשד. מה זה? מה אני שומע פה? יורצה הענף הזה! אני הולך לתפוס אותו! באיזשהו שלב כבר הפסקתי ליהנות מהקומיקס. זה לא שכבר לא אהבתי אותו, אבל ילדים התחילו לצחוק עליי בגלל הקומיקס הזה. ולא נעים. ודיברנו אמא ואני והחלטנו שדבר הכי נכון לעשות זה פשוט להפסיק עם הקומיקס. אז הפסקנו. באותה תקופה כבר הפסקתי גם לשחק עם הבובות. אז זה די נגמר. הבובות עברתי אותם לאטליה, אחותי, והיא המשיכה איתם והרחיבה את זה, קיבלה עוד בובות. יש לנו אוסף של בובות בבית, אבל האמת זה כבר לא אותו דבר. זה לא מה שזה היה, כי אני חושב שזה, הבובות האלה יצרו משהו מיוחד שקשה ליצור. המשכתי מדי פעם לשחק איתה, עם הבובות. עשינו הצגות, משחקים, כל מיני דברים כיפים כאלה. אבל מה שהיה אז נגמר. אבל כל סוף הוביל איתו להתחלה חדשה. באיזשהו שלב בשנים האחרונות מצאתי משהו חדש שהבובות יכולות לעשות. הן הפכו להיות בעבודות שלי. בהתחלה סתם כל מיני קטעים קטנים של קומיקס, כמו אלה שאמא הייתה עושה. כלומר, דומים לזה, זה היה יותר בסגנון שלי. וככה זה היה בהתחלה. עם הזמן גם התחלתי להשתמש בבובות לעוד עבודות. הכנתי שנה שעברה שעשינו צילום בבית ספר. עשיתי אלבום של הבובות. הייתה עבודה אחת שזה שדר נושכת עטליה, כלומר בכאילו, ואהבתי אותה כל כך שאחרי זה הכנתי ממנה גם ציור. ולא רק זה, גם בסוף השנה היא הופיעה בתערוכה. וזה ממשיך עד העבודה האחרונה שאין לי שם בשבילה עדיין. טיפונה עד כאן והולך עשית. עולה,
פנים, ואנחנו מצלמים בו 3, 2, 1. בתרגיל ההוא היינו צריכים לעשות איך הם רואים את העולם, כלומר זה היה כל מיני אנשים או דברים, ואני חשבתי שעם כל הזמן שהביליתי עם הבובות האלה זה יכול להיות נחמד להציג את הפרספקטיבה שלהם, או איך אני חושב שהפרספקטיבה שלהם נראית. ואני ניסיתי להציג את זה, איך דברים שמרגישים לנו יומיומיים, כנראה הם מסתכלים עליהם במובן אחר לגמרי. אבל מה שאני מנסה להגיד פה, שהקשר הזה לא נגמר, ואני לא חושב שהוא ייגמר מתישהו, כי הם בהחלט השפיעו עליי, החבורה הזאת, ועדיין ממשיכים. אפילו אם זה נראה אבוד, זה עדיין נשאר שם, איפשהו. תמיד אני יודע שאני אמצא את זה בסופו של דבר. מה זה היה הדבר הזה קודם? כן, דרג זיו. תמיד קורא לו, ביוחד שעוצרים אותם לאכול משהו. הענף הזה היה קצת לא בסדר. כן, זה למה אנחנו משתדלים שלא להתעסק עם דר, בייחוד שהוא אוכל דברים. כן, זה הסוג של בן אדם שהוא. טוב, אבל כולם מגזימים לפעמים. נכון, זוכר את המקרה שקרה אז? שהתאמנתי לאולימפיאדה, גם אתה וגם דרג שמתם באותו יום. שלום לכולם, שלום לכולם. קדימה טיפונה! וואו, הייתי צמא. דר, היום הגזמת. מסיבה! אופס. נכון. וואי, באמת הגזמתי, אני לא מבין מה עבר לי לראש באותו יום. ג'וק השטויות! שמעת על זה? כן, אני מניח. אצל דר, ג'וק השטויות נמצא בתוך הגוף. למה? כי הוא אכל אותו! הבנתם? היי, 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 תעזוב אותי! תעזוב! תעזוב! הצילו! דר, מה אתה עושה? נקמה זה מה שצריך לעשות, וזה בהחלט הגיע לו. ובכן, אני חושב שקצת הגזמת גם הפעם. לא עשיתי בהחלט את מה שצריך לעשות. טוב, נראה לי שיש עוד מה שאנחנו צריכים. תודה רבה לכם, אני מאוד שמח שהשתתפתם. רגע, מה איתך באמת? כן, מה התפקיד שלך פה? מה אתה עושה? אני עושה רעיון עליכם. למה בדיוק רעיון? איזה פרויקט שאני עושה, סרט כזה, שאתם משתתפים בו. כן, אנחנו נהיה בסרט, נהיה מפורסמים, אני מוכן לקבל כמה כריכים שאני רוצה. יש. אז מה הסרט הזה? לא יודע, עליכם נראה לי. סרט עלינו, איזה כיף. כן, ונראה לי את האמת השגתי את מה שאני צריך. טוב, נראה לי אתם יכולים להמשיך לעשות דברים בזמנכם הפנוי. היי, רגע אחד. יאללה, קדימה, בואו. וואי. מצאתי שם לציור. הנה.
עשיתי את זה. יואי, כולם תבואו לראות, תבואו. וואי, מה זה הדבר הזה? אני לא מאמין. זה פשוט מדהים. כתוב שם משהו. מעניין מה זה יכול להיות. אני יודע, כתוב שם דייסת שלט. לא, כתוב שם גגירים ש... די! אני יודעת לקרוא. כתוב שם בתיאבון לכולם. לא נראה לי מה שכתוב שם. מה? אני יכולה להבטיח לכם שזה מה שכתוב. כן, בדיוק. מה? זה נשמע לי מוזר. כן, צודק. לא, זה הגיוני. היי, רגע אחד. איפה דר? ואיפה הציור? מעניין מאוד. מה זה יכול להיות פה? חשוד מאוד.